אני מתחיל את הלמטה. ארון עמוק מאוד, פינה. ארון ענק ומעוגל, מעוצב, עם שיש מאוד מאוד עמוק. מגירות, מגירה ענקית. תפתחי עד הסוף, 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 הסוף. עד הסוף, הסוף, הסוף. עוד אחד. לאט, לאט, לאט. צלם את זה שזה של בלום. נכון. הכיור גדול. כן, אבל זה השיש הוא טוב, שהוא עד לפה. זה הסוג, זה הסוג הכי טוב. גם את האיכות, אני לא מבין באיכות של שיש, אפשר לשאול אותו אחרי זה. טוב, בשביל המדיח זה שחשוב אנחנו עושים את זה. מדיח אין לנו. זה של בקבוקים וזה. תראי, פה הצירים לא משהו. כן, צריך לשמן קצת אולי רק. כן, זו מגירה מאוד כבדה. מגירה קטנה. הוא בילדין החיסרון שלו שהוא על הרצפה. יש לו מדע. ודרון של מדירות יבנים ועניינים